חג שמח. כבר עברנו חלק נכבד ביותר מחג הסוכות, ואנחנו כבר מאותרים באתרות רבות של שישה אושפיזין. והיום אנחנו עוברים לאושפיז השביעי, האושפיז דוד המלך. האושפיזין הם נשמות שבאות להאיר לנו בתוך העולם שלנו, והיום דוד יאיר לנו בתוך עולמנו. כידוע, בלילה השביעי זהו ליל הושענא רבה. כלומר, אנחנו מבקשים הרבה הושענות, הושיע אותנו. מדוע? כי יש לנו את ההשראה של דוד המלך, שהוא בעל התפילה. דוד כתב את תהילים, והוא פתח לנו את שערי ההתקרבות לבורא. והיום הזה, היום השביעי הוא יום התפילה, כדאי לנצל את היום הזה לתפילה ולהתקרבות לבורא. זה לא רק ללימוד עיוני ושכלי שמפרנס את המאור הגדול שנקרא שכל, צריכים לפרנס גם את המאור הקטן שנקרא הלב. הלבנה, ישנה מצוות של הלבנה, ישראלים שלו הלבנה, הלב נמצא בתוך הלבנה. כלומר, צריכים להשקיע גם בלב, לכן יש הנוהגים בלילה הזה לומר את כל ספר התהילים כדי להתחבר לאנרגיית הלב של דוד המלך. דוד נקרא בעל תשובה. נאום הגבר הוקם על, חז"ל אמרו, זה הגבר שהקים עולה של תשובה. עולה של תשובה. מדוע דוד חטא את חטאו, אמנם לא חטא כפשוטו, אך חטא לפחות לדברי נתן הנביא, ולכן דוד לימד אותנו שכל דבר ניתן לתיקון. בלילה זה הושענא רבה, אנחנו יודעים, לומדים, שכל חטא ניתן לתיקון. בלולב נעננו לשישה כיוונים, אבל אושפיזין יש שבעה. אם כן, מהו הנענוע השביעי? אין לנו השביעי. למעשה, היום הזה, היום השביעי, הוא כנגד ספירת המלכות, הספירה השביעית. ישנם שבע ספירות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, והיום אנחנו ביום המלכות. זהו יום להתפלל, יום שטוב להתפלל בו בשלומה של מלכות, המלכות שלנו, מלכות ישראל, מדינת ישראל, כדאי להתפלל לשלומה, כי השראתו של דוד המלך, דוד מלך ישראל חי וקיים, השראתו שורה על כל המלכים שמלכו על ישראל, כי הקדוש ברוך הוא נותן להם סייעתא דשמיא להוביל את ישראל, ואנחנו צריכים ביום הזה להתפלל שלא יטעו ושיתקרבו לרוחו השמימית והפנימית של דוד המלך. אם כן, ביום הזה אין נענוע בכלל, כי יש לנו שבע ספירות, שש ספירות, שישה כיוונים, והנקודה המרכזית היא נקודת המלכות. כלומר, קובייה בנויה משישה כיוונים ומרכז. ביום הזה, ביום השביעי, ליל הושענא רבה, אנחנו נמצאים במרכז. הרי אנחנו יודעים שהושענא רבה יש לו משקל של תפילה ותחנון ותשובה יותר גדול מכל חג הסוכות. ובמה כוחו המיוחד של היום הזה? זוהי נקודת המרכז. זה יום של דוד המלך, יום של מציאת המרכז הפנימי, כלומר של כל חיינו יוסביב המרכז הזה של תפילה ועבודת השם. מהי ספירת המלכות? ספירתו של דוד המלך, עליה נאמר בזוהר הקדוש, שהוא המקור, הרעיון של האושפיזין, זוהי ספירה של דלת לה מגרמה כלום, שאין לה מעצמה כלום. ביום הזה אנחנו נתרגל את היכולת להתרוקן מישותנו, להיות ריקים, כלומר, לחוש ריקים. רוב הזמן המציאות המודרנית ממלאת אותנו, ואנחנו עסוקים וטרודים, ואין לנו פנאי להתרוקן. וביום הזה נתבונן בספירת המלכות שבה אנחנו נתרוקן מהמולה החיצונית ונתרכז בשקט הפנימי, נתרכז במרכז הפנימי שאותו סימן לנו דוד המלך. ולכן ביום הזה מי שיכנס אל תוך תוכו ויחווה את הדבר הפנימי של השקט הפנימי יבין מדוע ביום הזה, היום השביעי, זהו יום שנקרא יום חיבוט ערבות. ביום הזה אנחנו זוכרים את הערבה שאין לה פה והיא לא אומרת כלום והיא פשוטה וחובטים אותה בקרקע ויש בה את תכונת המלכות שהיא קרובה לקרקע, יסוד האפר. כי דוד המלך, הוא יש בו תכונת הענבה, הוא מחזיק מעצמו כמו תולעת, כן, ואנוכי תולעת ולא איש. וביום הזה נתייחס בענבה אל הסובב אותנו, ניתן יותר חשיבות לזולת מאשר לעצמנו, ובזה נגיע לקרבת האלוקים ולשמו של דוד המלך, שהוא הדוד והרע. אם כן, הרועה שלנו ביום הזה הוא דוד המלך, שנתפרנס מהשראתו ומפנימיותו, ושיהיה לנו חג שמח.